אנחנו נתחיל את החגיגות חג השבועות בתהלוכה מסורתית, מסורת שנשמרת פה אי אלו עשרות שנים בכפר. אז אנחנו רוצים שהקהל יתנקז למרכז ויפנה את הדרך של תהלוכת הטרקטורים. את התהלוכה יובילו הזורעים ברינה וקוצרים, הזורעים בדמעה וקוצרים ברינה, יוסה לבר, גדעון חרובי ואורי רוטברד, הם בני כיתה שמוליכים את התהלוכה מעל 40 שנה, ולמעשה הם דור שני למוליכי תהלוכה, אז קבלו אותם במחיאות כפיים. יוסה לזורע, גדעון קוצר ואורי אוסף. חבר'ה, מגיע להם, מגיע להם, הם לא ילדים החבר'ה האלה. ואחרי שראינו איך עושים את זה פעם, עכשיו נראה איך עושים את זה היום. אני מזמין את אנשי תהלוכת הטרקטורים להתחיל בנסיעה. יוביל את התהלוכה נפתלי בן סירה. חבר'ה, נקבל את נפתלי בן סירה במחיאות כפיים סוערות. חשוב לציין שנפתלי חוגג היום יום הולדת. נפתלי נולד בחג שבועות, הוא חוגג היום יום הולדת, נוסע על פרגיסון שידע ימים טובים והיום יש לו ימים מצוינים. מגיע לנפתלי ולמשפחה מחיאות כפיים. חבר'ה, מחיאות כפיים לנפתלי. פרגיסון מודל 1962. אחרי נפתלי נקבל את ספי חסקין. ספי חסקין נוסע עם עגלה עם שכבה י"ב. פרגיסון קצת יותר חדש מהפרגיסון של נפתלי. אחרי ספי מגיע יואב קוגל עם פרגיסון עם פלטפורמה. פעם בכל משק בכפר ויטקין הייתה פלטפורמה, קראנו לזה העגלה הגדולה, כי היה גם עגלה קטנה בשביל ארגזי פרי. קוגל, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לא בוער. עכשיו נכנס לזירה ניב בן שאול עם טרקטור מפלצתי, כמו שאתם יכולים לראות, ג'ון דיר, ומאחוריו יש לו, כתוב לי, מגוב רוטורי. זה לא המגוב שאנחנו זוכרים מפעם, זה מגוב יותר מתקדם. סליחה, זה מכבש, מכבש לחבילות חציר. הכלי הזה יש לו אי אלו הרבה מאוד כוחות סוס. אחרי בן שאול, ירון אדירי עם עגלה מערבלת, עגלה להכלת מזון לבעלי חיים, בעיקר לבקר וצון. והג'ונדיר של משפחת אנגל עם מכסחת עשבים. מכסחת עשבים עושה עבודה בפרדס, בחצר. וארזי עם עוד מכסחת עשבים, כלי שעובד מאוד מאוד קשה במשקים, עבד פעם מאוד קשה במשקים. בר כהן עם מזלג קדמי,
שופל שמאמיס חבילות חציר במרכז המזון בעיקר עם מזלג קדמי. מוטי דרוגרי עם טרקטור קטן פרגיסון 135. ואחר כך הטרקטור של משק אוריון עם מיכל שתן המפורסם שפעם היה אימת הכפר, היום כבר פחות מסתובב בתוך הכפר לשמחתנו ולשמחת אפינו. יש איזה בעיה טכנית קלה, מיד תיפטר. מגיע דורון חביב, מגדולי הפרחנים בכפר, עם טרקטור ניו הולנד חדש, 135 כוחות סוס, עם מרסס מפוח, אני מקווה שהוא לא יפעיל אותו מול הקהל. ניו הולנד, 135 כוחות סוס. 130, טעיתי בחמישה, לא קרה כלום. ונמרוד לבנון עם ג'ון דיר, לא מהחדשים כמו שראינו קודם, ודיסקוס עוד פחות מהלא חדשים. כלי שעבד מאוד מאוד קשה. אלון לבנון, סליחה, זה לא בסדר, אותה משפחה. יורם לבנון מניטו, עם מניטו להמסת מיכלים וחבילות חציר וכל מה שצריך להרים, משטחים ומניטו יותר משוכלל, גם משפחת לבנון יותר חדש. והקדמה הגיעה קוואסאקי מיול, כלי שנכנס בשנים האחרונות לשירות החקלאים והלא חקלאים בכפר, רואים אותו הרבה על כבישנו. ושוב הקדמה, טרקטורון, גם כן מסתובב הרבה בכפר, אנחנו מקווים שהנוער ייסע בזהירות. ובמסגרת הקדמה גם ארזדר של פולאריס, משק בן שאול עם המגוב, עכשיו זה באמת מגוב, לא כמו קודם. מגוב קצת יותר משוכלל מהמגובים שהכרנו בזמנו בכפר ויטקין עם הגלגלים האנכיים. מגוב רוטורי. ואופר כספי מגיע עם העולים לכיתה א' או עם כיתה א', והם באמת מגיע להם מחיאות כפיים כי הם מאוד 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 מתרגשים. אז בואו נריע להם. תודה רבה לכל העושים במלאכה ולכל המשתתפים בתהלוכה. אנחנו מקווים שהמסורת תהיה לנו כוח לשמור אותה לעוד הרבה שנים. אני רוצה להזמין את צחי אנגל, יושב ראש הוועד המקומי. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר,
האור והצל משחקים שוב תופסת השולחן ארוך תמונות ילדות על הקיר שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת והריח הזה שזורק לי את הלב מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות מתנות קטנות מי שהוא שלח לי מתנות קטנות רסיסים של כוונה עיגולים של אמונה מתנות קטנות מי שהוא שלח לי מתנות קטנות כמו הכוח לקבל את מה שאין את מה שיש מה עוד אפשר כבר לבקש זה עוד יום שישי מרפסת ועיתון השמש כמו הדאגות לאט נמחקת מנגינות פשוטות זוחלות מהחלון ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט מתנות קטנות מי שהוא שלח לי מתנות קטנות רסיסים של כוונה עיגולים של אמונה מתנות קטנות מי שהוא שלח לי מתנות קטנות כמו הכוח לקבל את מה שאין את מה שיש מה עוד אפשר כבר שסורט לי את הלב שומעים אותי? מירי, זה הזמן להוסיף את המחצלות מקדימה? מירי? זה הזמן להוסיף את המחצלות מקדימה? זה הרגע להוסיף את המחצלות מקדימה אחרי המעבר של הטרקטורים. אם אתם שמים לב, יש כאן מחצלות שלא פרוסות. אפשר לשים אותם כאן מקדימה ולשבת. מירי, איפה המחצלות? יש כאן מחצלות שלא פרוסות, מקופלות. אולי התיישבו עליהן. רגע, בנה אותם, מחכות. טוב, אז אני אשמח שכולם פה ישבו מקדימה, זה בסדר. אני רואה שיש כאן קצת מחצלות. תשבו, תשבו. חג שמח, כפר ויתקין. בכפר ויתקין יש לחג השבועות שני מאפיינים, חג החקלאים וחג הקהילה. יש משותף לשני המאפיינים הללו. סבא שלי, ביחד עם ראשוני כפר ויתקין, קיבל נחלה חקלאית ועצמאות לנהל את המשק שלו בהתאם לרצונו ויכולותיו. אבל הדבר הזה לא היה יכול להיות ישים בלי העזרה ההדדית והשותפות בקהילה. היום נשארנו הרבה פחות חקלאים במושב, אבל אימצנו לכל הקהילה כמה מהעקרונות שהנחו את הדור של סבא שלי ואנחנו כולנו מממשים אותם היום. כמו אז, השכנים שעוזרים אחד לשני, הכלים המשותפים לצורך חקלאות, שותפויות להקמת גידולים שונים, העזרה ההדדית וההתנדבות למען הכלל, משמרים במאה ה-21 את הגישה של ראשוני כפר ויתקין גם ללא חקלאות.
לאנשים שנמצאים כאן היום, חלקם בני המקום וחלקם בחרו לגור כאן, יש משהו מאחד והוא ייחודי רק לנו, והוא השייכות לקהילת מושב כפר ויתקין. זו הרוח שאנו היום מעבירים לילדינו, ועל כך גאוותנו. כל האירוע כאן עכשיו לא היה יכול להתקיים ללא עשרות המתנדבים ומאות המשתתפים בהופעה שנמצאים כאן עכשיו לבושים בבגדי חג, שחלקם היו כאן הבוקר בשעה 6 בבגדי עבודה להכנות, חלקם קישטו את הטרקטורים לאירוע בצהריים, ועוד רבים אחרים שעסקו בהכנות לאירוע יפה שעוד מעט נראה שבועות ארוכים. אני מבקש להודות לאודי שפינה לנו את השדה, לכל המתנדבים שלקחו חלק בהכנות לטקס, לאודי מזרחי על העזרה הגדולה, ותודה אחרונה לזאת שהגתה, יזמה, כתבה, ביצעה וגם עשתה את הכוריאוגרפיה לריקודים שהניעה את כולנו לתוצאות מדהימות, מירי קיש דגן. תודה רבה לכולם וחג שמח כפר ויתקין. וגם נחמד, אבל זה לא מתאים לכל אחד,
כי צריך להיות חרוץ, לא ללכת רק לרוץ, ולא למצוא תמיד איזה תירוץ. לחלוב יום יום את הפרות ברפת, לטעום טבעות בצל חציר ברפת, לקטוף פירות מן המטה בחי. לעבוד ביום וגם לשמור בלילה, לגור בחיק הטבע זה חלום, לקום בבוקר להגיד שלום עם ריח פרדסים, רפת וכבשים, לעשות הכל לבד ללא ניסים. לעשות הכל לבד ללא ניסים. תגידי לנו מתי ערב טוב כבר ויטקין, חג שמח, חג שבועות שמח, שבת שלום. חג שבועות שמח, שבת שלום ומבורך לכל המתקהלים. מעולה. טוב, מה שרצינו לספר לכם זה שבשנות ה-40 וה-50 חגיגת השבועות התחילה בתהלוכת העגלות המקושטות, ולאחר מכן רחדו המכהנות, מה שראיתם קודם, כשברקע שבעת השערים שסימלו את שבעת המינים בהם בורחה ארץ ישראל. הטקס היה על הבמה וכלל שירה, הקראות וריקודים. אבל לפני שהביאו את הביקורים למכהנות, היה עולה לדוכן יצחק טורבן, שהיה אומר כך: הנה הובינו, מראשית פרי אדמתנו, מנחה לגאולת אדמת ישראל. הנה עוזי חביב. יפה מאוד. אז עכשיו היה מקובל שכל הקהל חוזר. אז עכשיו אחרי שהבנתם את הטקסט, שוב החזן הראשי פה ינחה את זה, ואנחנו נדרג את זה לפי סולם טורבן, כמה טוב הם עשו. קדימה יוסל. הנה הובינו, מראשית פרי אדמותינו, מנחה לגאולת אדמת ישראל ולתפארת מדינת ישראל. כל הכבוד. בשלב הזה כל ילדי הגנון, ילדי הגנים וכיתות בית הספר היו מביאים ברצינות רבה את הביקורים למכהנות שעל הבמה, בידיעה ברורה שהנה ממש עכשיו כולם עוזרים לגאולת אדמת ישראל על ידי קק"ל, אשר קיבלה את התמורה עבור הפירות והירקות שהביאו. קבלו את ילדי הגנים, שכבות אלון, ינשוף ודולפין עם שבעת המינים. שכבת סחלב, הורי התינוקות, אתם מוזמנים להגיע לשאר התינוקות. ארץ בשבעה מבנים, ארץ אורה חיטה ותינה, ארץ זית ופוד, עינים ורימון וגם תמר, זהב שיר ודעת רבים, בנות שוות במחולות ובשירה אדירה, ענבים ואהבות תאסוף בשפע כל נערה. ארץ בשבעה מבנים, ארץ אורה חיטה ותינה, ארץ זית ופוד, עינים ורימון וגם תמר, זהב שיר ודעת עץ התאנה לבונה ומור וצוף הזהב. את עינך מאמינה, הוא רוצה אותה בדבש וחלב. ארץ בשבעה מינים, ארץ אורה חיטה ותינה, ארץ זית ופוד, עינים ורימון וגם תמר, זהב שיר ושיר. איך ליבנו התנפח הרימון
ארון שחוט את מחמתות ארץ בשיר עמיני מרצה אורך איתה בעיניו ארץ ההתנאות אלית ולמון וגם תמר הזהב שיר מן הזית שוב נלמד לעשות תורה וגם אהבה התמר תושיט שוב יד ותאיר בנפש אש להבה ארץ ושיר עמיני מרצה אורך איתה ופיניו ארץ היפות אלי ורימון וגם תמר הזהב שיעו הפירות על השולחן שחולים בתוך סני השנה היא 1934. בחצרות התושבים, גינות הירק, עדיין לא הניבו פרי. חג הביקורים קרב ובא, ופירות ביקורים אין. מה עושים? לא חוגגים? כמובן חוגגים, אבל איך? תושבי הכפר וילדי בית הספר התקהלו בצריף התרבות שבכפר. המחיזו הצגה בנושא. מתן תורה. שרו משירי החג וערכו לאחר מכן את האירוע המרגש, והוא מכירת הביקורים. ועם אין ירקות ופירות ביקורים, מוכרים ציורי ילדים. כל ילד צייר ציור בנושא החג, ואת אותם ציורים מכרו במחירה פומבית למרבה במחיר. את הכסף תרמו לקרן הקיימת לישראל, שתפקידה היה לקנות אדמות ולהכשיר אותן להתיישבות. שיעפו עלינו נדע לשאת יותר עצבות רכה והשמיים יחכו לנו עד שנביא מתוך עצמנו אל שדות ילדות בארץ לא שפויה אתה המים המבקשים משיבולים לגדול מקשיב תמיד ללב של הכאב כמו אבן שם אני כמעט כבר מת מאהבה השנים יכשילו את רגלי
חג שמח. תודה רבה. בשנותיו הראשונות של הכפר היה חג השבועות סמל שיבת העם היהודי אל עבודת האדמה לאחר 2000 שנות גלות. החגיגות התקיימו במגרש בית הספר, וההכנות אליהן, שהיו חגיגה בפני עצמה, החלו מספר שבועות לפני החג. החגיגות כללו תחרות של בניית עגלה, שעליה מוצג אחד מענפי הכפר. בכל רחוב היה מתגבש צוות תכנון, שאלה רעיונות, תמיד עם הרבה ויכוחים, ובסוף החלטות. בשנים ההן תמיד היו העגלות רתומות לפרידה או לסוס, ורק בשנים מאוחרות יותר התחילו להיכנס הטרקטורים לתמונה, וכוחות הסוס עלו וגדלו בהדרגה. חומרי הגלם של אז, בעידן טרום הפלסטיק, היו החומרים השימושיים במשק. הזר על הראש היה עשוי מחוט ברזל, שהיה בנמצא בכל חצר ובכל משק בכפר. הטנא היה עשוי מרשת מתכת של לולים. בתוך הטנא היו ביקורים מחצרות התושבים ומהשדות. וממה היו אז האנשים עשויים? אתם בוודאי שואלים. האנשים היו יצוקים מפלדה, כמובן. מפלדה. אני מגדל 130 דונם של עצי פרי שמשמשים כחומר גלם למשתילים במשתלה. זה קשה, תענוג, אבל זה לא כמו לגדל סוסים. לגדל סוסים זה מקסים וקשה. להבין את שפת היפה בחיות זה ממש לא כמו לגדל אבוקדו. לגדל אבוקדו זה קשה. לקטוף 370 דונם בכל עונות השנה. אך זה לא כמו לעבוד בפקן. אני אוהב לגדל פקנים. אבל זה לא קשה כמו העבודה בלול. לגדל מטילות זה קשה, ולאסוף 6.5 מיליון ביצה עוד יותר קשה, אבל לא כמו לעבוד ביקב. החקלאות שלנו זה יין, כי יין מגדלים בקרם, אבל לגדל ענבים זה לא כמו לגדל חיטה. לגדל חיטה זה קשה, אבל לא קשה כמו לגדל פרחים וירוקים. לגדל 850 דונם של פרחים וענפי קישוט ירוקים זה קשה. ולהקפיד על איכות הייצור לאורך זמן, אבל זה לא קשה כמו לגדל פרחי מאכל. לגדל פרחי מאכל זה קשה, כמו הייטק בחקלאות, אבל זה לא כמו לעבוד בפרדס. להיות חקלאי בשותפות חקלאית בעדרים זה קשה. לימון, אשכוליות. אור, מיכל, נובה. וכמות הדעות בשותפות, זה בכלל אתגר בפני עצמו. אבל הדרים זה לא כמו לגדל זיתים. לעבוד בזיתים זה קשה. יש לנו 171 דונם של זיתים מזנים שונים. אבל זה לא כמו לעבוד ברפת. לגדל בכפר 3,000 חולבות זה משימת חיינו, אבל זה לא כמו לגדל בקר. לגדל בשר לבקר ולעבוד זיו השעול זה מורכב, אבל זה לא כמו לגדל עצי פרי. קורא לנו פה, תראה להם, אומרו ענק.
ותרבשי לבן, תחשבי מחשבות בהירות, אולי תקבלי מכתב אהבה, אולי נעשה בחירות. אני אבחר בת ואדבית עם החרי, וביחד נהיה ברירות. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, אני אבחר בת ואדבית עם החרי, וביחד נהיה ברירות. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב. בקיץ הזה תלבשי לבן וככה תצאי לבלות, בקיץ הזה נעשה חתונה חלקך עם הגלות. אני אבחר בך ואת ביתי בחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב. את בני המצווה, שכבת שקמים, בסופה של שנה של פעילות התנדבותית מול הוותיקים, ובסיום הטיול המסורתי למצדה. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. משהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, משהו אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצר, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מ... אני מרגיש זו בגופי, ברוחי
חלק אטרקטיבי בחגיגות הביקורים היו תחרויות חקלאיות, שהיו נושאות פרסים. למשל, לחפור צלחות השקיה סביב העצים, לפתוח תלם עם סוס ומחרשה בקו ישר, לחלוב פרות, ביד כמובן. הייתה תחרות להמסת עגלת טלטן שנקצר בחרמש, כך שתהיה הגבוהה ביותר והמעוצבת ביותר. התחרו גם ביצירת מבנה של חבילות קש על עגלה. הייתה תחרות לסידור ביצים שהועברו מתוך דלי אל התבניות, כשהאתגר הוא לא רק לבצע את המשימה במהירות, אלא גם לא לשבור אף ביצה תוך כדי. הייתה תחרות נהיגת טרקטור עם עגלה ברוורס, ואפילו חביצת חמאה משמנת שהייתה מיועדת בעיקר לנשים. הפרסים בתחרויות היו נחשפים במיוחד, כמו מפתח צינורות, ממטרות, טוריה, קלשון ועוד. וואי וואי, תקשיבו, אני עכשיו מבין איזה קשה זה באמת להיות חקלאי וכמה ענפים פסיכיים יש בכפר הזה, ואני כאילו, אני חושב לעצמי איזה מטורף זה, כל כך הרבה שעות, כל כך הרבה עבודה בחום, בקור, להגיע לענף שלך, מה אני מפספס פה? אבל כשחושבים על זה, חקלאות, להיות חקלאי זה ערך, זה שליחות. טוב, תקשיבו, אני הולך לדבר עם החבר'ה שלי, ממש חשוב לי שנבוא לעזר בו קצת. מקסימום נבנה איזה לול עם מזגן. טוב, שכבת י' ב', לכו לשאר מתגייסים, צריכים אתכם שם. ועד אז, קבלו את ילדי היסודי. נו באמת, שם טוב, אני ביקשתי סול מז'ור ואתה נותן לי פה מז'ור, מה זה? אם כבד לבבכם כאופרת, אם עבלה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ, לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבוד חג, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם תרצה מר ממוות לטעום, אל תדאג, יש מרור מתוצרת הארץ. יש מכל הזמנים, יש מכל המינים, אף כוחות לתוצרת הארץ. אך שומעים יהודים ואינם מבינים, יש מוחות מתוצרת הארץ. אהורה, אהורה, כחול לבן דרבה. רגיו, כן, כחול לבן. כן, לא לשים בשר בטעות רבות להם. אחדות באומה הנולדת, אין שרשרת ידיים אחת, אין כתף, אין חזית מאוחדת. אבל יש לא מעט, אבל יש תפיות, חזיות, ידיות, מפליות מתוצרת הארץ. וישנו גן חיות ובגן החיות, הריות מתוצרת הארץ. מסדרים ונימוס, אל תשאל לפטנט, זה תמיד מתוצרת הארץ. ובתולות בציון מדברות באקצנט גרמנית מתוצרת הארץ. ושנתיים וחצי אוכלת האש בשדות מתוצרת הארץ. ואבי השלטון אך גם הוא משתמש בשיטות מתוצרת הארץ. שכבת צבר, שכבת צבר, אתם מתבקשים להגיע לקדמת הבמה.
מראים לכם שההורים מלמדים ומגבילים חופרים. לא, אנחנו לא אויב, so if you gonna do it, don't do it. היי, אתם זוכרים שיש כאן DNA, הסיפור שלנו מחובר גם בתוך הבלגנים. If you gonna do it, אז תזכרו שאוהבים אתכם וסומכים ממש, אנחנו כן מאמינים בכם, וזה לא חדש. שיהיה רצון, שתהיו בריאים, שתגלו עולם מלא בחברים, אנחנו פה מאמינים בכם, פה מאמינים בכם. סבר! We wanna see. הילד הקט שיצא עם אבי ברחוב לטייל, מתוק לו מתוק לו ולו רק בגלל אותה סוכריה על מקל. ראו גם שואל אל הכרם נכנס מן הבוסר חמד ענבים, מתוק לו מתוק לו, מתוק לו מתוק לו, מתוק לו מתוק לו ולו רק בגלל שהם כמו מים גנובים. יצאנו לרקוד, לי באוזן את לוחשת זאת, שמחר בכלל לא בא לך לעבוד או לעבוד, רק להיות איתך עוד מלך לשם. לנו לא אכפת מהעולם, מה שמתחשק עושים לפני כולם, כמה מושלם. שבגרוש היה חור והוצאנו את הזמן על ביצות וכבישים, לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יא חביבי נשים. אך איפה, איפה הן הבחורות עם הקוקו והסרפן,
זה נכון שהמצב כאן לא מזהיר, יש בעיות וטעויות מקיר לקיר, ומשהו בתוכנו קצת נשבר, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון שיש כאן פחד קיומי, אני מבחין בו בעיניה של אמי, הסדק שבינינו שוב נפרד, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. ולפעמים אני שוכח, אני מרגיש כאן כמו ריח, תגיד לי מה יהיה מחר, מה דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון לאנשים קשה לשרוד, לך תסגור עכשיו את החודש בכבוד, ומה עם כל ההבטחות של כבוד השר, דווקא בגלל זה אני נשאר. ולפעמים אני שוכח, אני מרגיש כאן כמו ריח, תגיד לי מה יהיה מחר, מה דווקא בגלל זה אני נשאר. כן, דווקא בגלל זה אני נשאר. תגיד, איפה אתם בחג? מה אתה אומר, חג אצלנו אצלכם? אמא, מה עשית לאכול לשבת? אבי, מה נגידה על האש בוטק? אל תביאו כלום, אחי, יש הכל. שים איזה שיר של איינשטיין. מה? למי הצבעתם הפעם? ולפעמים אני שוכח, אני מרגיש כאן כמו ריח, תגיד לי מה יהיה מחר, מה דווקא בגלל זה אני נשאר. ולפעמים אני שמח, כי יש כאן טוב וינצח, אני לרגע מאושר שר, דווקא בגלל זה אני נשאר. כן, דווקא בגלל זה אני נשאר. בחלום אני בורח במטוס, ממילואים, מהמשכנתה, מהבוס, ונוחת באיזו זולה על ההר, אבל תמיד הרי בסוף אני נשאר. כן, תמיד הרי בסוף אני נשאר, דווקא בגלל זה אני נשאר. נהנתם? אז ככה סיימנו, וזה מדהים, כי אירוע כזה אפשר להרים רק עם מאות מתנדבים. היו לנו על הבמה 130 מתנדבים, ובמעטפת עוד כמעט 80, וטרקטורים שבכלל נספרו, ותינוקות, וזה הכוח שלנו. ואם אנחנו רוצים שזה ימשיך ככה, אז אנחנו צריכים לשמור על כפר ויתקין ועל הכוח שלנו, ואנחנו מודים לכם כוועד מקומי כפר ויתקין, והילדים המדהימים שהשתתפו וכולם, וקודם כל חג שבועות שמח, מחכה לכם פה קפה ועוגה, ואנחנו אוהבים אתכם, וזה חג שלנו, ומאחלים לכם שיהיה לכם הכי כיף בעולם. זהו.